דווקא בגלל שעסקת ביצירה, בכתיבה וגם בתסריטאות. בסופו של דבר הרגע הזה, והוא באמת רגע דרמטי והיסטורי, יושבים שני אנשים, אני מצד אחד מנהיג העולם החופשי, השריף is back in town, מצד שני גיבור באמת נראה כמו מסרט חיקוי של ג'יימס בונד, הסופגניה הזו, וזה כמו, זה סצנה, זה לא משהו שאנחנו רגילים לראות במפגשים כאלו. כן, אני שמחה שפנית אליי בתור סופרת. אנו הסופרים תמיד צריכים להסתכל מעבר לפסאדה ולהסתכל על סיפור העומק. וזה נכון, יש פה הרבה דברים שאומר, קודם כל ברגע שאתה שם אותם באותו חדר, אז זה נראה שהם שניהם דמויות מאותו סיפור, אבל כמובן זה לא נכון. אחד מהם הוא איש הרע. אגב, וזה לא דונלד טראמפ, ו... למרות שהתקשורת חושבת ככה. תכף נגיע לתקשורת שלנו. תשמע, זה לא באמת משנה. אני חושבת שגם אנשים שיכולים לשים אותם באמת על אותו מישור מוסרי, יודעים שצפון קוריאה היא מדינה רעה מאוד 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 מאוד, והיא ככה לאורך כל קיומה של שושלת קים, מהראשון ועד האחרון. ג'ונג איל ועד איזה, כן. אבל לטקסים יש את הכוח שלהם, אבל זה ברמת הפוסטר. מה שקורה שם זה דבר הרבה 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 יותר עמוק. הסיפור בדרום וצפון קוריאה הוא סיפור מאוד רציני ומאוד ארוך, הוא בן 70 שנה כבר, ומעורבות בו רוסיה וסין, ויפן. בסדר, אז אפשר להתלהב מהטקס ומהשטויות וכאלה וזה. צריך קצב להחזיק את זה. כאילו בעצם את מסכימה איתי שיש בזה כמו סצנה מסרט. ארי. כן, מה? לא, באמת. תראה, אנחנו לא נדבר על ההסכם עצמו, אבל מעבר לזה שבאמת דונלד טראמפ, כאילו בעוד אחד קיבל פרס נובל רטרואקטיבי, דונלד טראמפ עושה דברים, אתה יודע, מסמן ויים, איקסים בחגורה. אני אסביר לי את התקשורת הישראלית, גם את התקשורת הליברלית. הרי הם פתאום מאוד מאוד מודאגים מהמשטר הדכאני בצפון קוריאה. שמעתי את עומר, את מואב ורדי, שואל שאלה בארוכה את הנשיא, גם הנשיא בסופו. כל העולם, גם אצלנו, גם בארצות הברית, הפך להפועל מכבי. זאת אומרת, דונלד טראמפ יצטרך, אני לא יודע מה, להיות טרנסג'נדר ולעשות דוקטורט במגדר על מנת שיעברו אותו. כל עוד הוא לא יעשה זה, תמיד תהיה ביקורת. אבל אין, לא, אתה מסכים איתי שזה מגוחך? ברור שזה מגוחך. הרי אם הוא יעשה מלחמה, אז הוא מיליטריסט. ואם הוא בא ועושה צעד של שלום, מה אתה עושה צעד של שלום עם הדיקטטור הזה? אתה מבין? אחרי שלמדנו כל השנים ששלום עושים עם אויבים. שלום עושים עם אויבים, דרום. שלום עושים... אולי באמת יש צדק בדברים. אני קראתי כל מיני, בעיקר פרשנים ישראלים שמאוד מודאגים. אלה אנשים שאומרים לנו לשבת עם החמאס, מאוד מודאגים מזכויות האדם בצפון קוריאה. אנחנו רואים יותר ויותר שהשמאל העולמי וסניפו, השמאל הישראלי, הופכים, הם מאוהבים בהרס לשם הרס. הם לא, אני הסתכלתי על הציטוטים של חמי שלב, על הסכם הגרעין הכושל של אובמה, כאילו המשיח הגיע. והיום הוא כותב שטוב היה להסכם שלא נכתב משנכתב. זה חבורה של אנשים שלא יודעים להתמודד עם הדבר הזה. ואני רוצה להגיד עוד משהו על, על, על הצמד הזה, טראמפ וקים. טדי רוזלוולט, הנשיא ה-26 של ארצות הברית, בראשית המאה ה-20, נהג לומר, דבר בנחת והנף עלה כבדה. מתקל חזר, מתקל אז גדול. אז כולם פה, שאנחנו נבין את מערכת היחסים, כי השמאל אומר, וואו, המנצח היה, הגדול היה, היה הסופגניה הזאת. לא, לא חבר'ה, המנצח הגדול הוא דונלד טראמפ, אני... הוא יודע בדיוק אגב, מה לעשות. אגב, דונלד טראמפ יהיה עליו בהשמדה, בואו נזכיר את זה. אני מנגלוך הגיעיות פה, עדיין הוא מנסה להיות עקבי. שלום לא עושים עם אויבים, לא עם סדאם חוסיין, לא עם הארכי טרוריסט ערפאת ולא עם הארכי רודן, קים, לא עושים איתם שלום, לא מנהלים איתם מסע ומתן, כל עוד שהם לא משנים את המדיניות שלהם, לא, ממשיכים להחרים אותם, ממשיכים להחרים אותם. בסדר, אז עכשיו חותמים להם הסכם, הם מכירים את כל הרודנות שלו, אבל מחליר, לא ממש, הוא לא ביטל, רק רגע, אתה לא יודע מה קרה שם.